כל המקום הזה של טקסטים על מוצרים, זאת היצירה שלי. הייתי בכלל סטייליסטית, חיפשתי לעצמי, לבית, צלחות, כוסות, כל מיני דברים יפים, לא מצאתי משהו שמצחן בעיניי. החלטתי לעשות לעצמי, זה התחיל מצלחות, עם כל מיני טקסטים שאני ככה מאוד אוהבת. העליתי את זה לאינסטגרם, כמות התגובות והביקוש שהייתה לדבר הזה הייתה מטורפת, וככה נולד העסק שלי. יש לי קשר מאוד טוב עם העוקבים שלי, אני מאוד אוהבת אותם, ואני ממש פגישה מה הם אוהבים, מה הם אוהבים פחות, ואני הולכת לפי זה. זה נורא נורא כיף שמישהו נהנה מהעיצובים שלי, זה חלום. כשיש רעיון טוב, אז הכל אפשרי. בשיתוף Head Start, בנק הפועלים.